בואו נמשיך. יש לנו את הלמה הבאה. עם שני חלקים. ובכל חלק יש שני דברים. תת קבוצה של מרחב, אני אכתוב את זה באנגלית, במקום שמרחב שמקיים את האקסיומת המניעה הראשונה. תת קבוצה של מרחב first countable, כמובן, בטופולוגיה של תת מרחב. ומכפלה בת מניה של מרחבים first countable היא first countable. מכפלה בת מניה של מרחבים first countable היא first countable. והחלק השני של הלמה זה אותו דבר לגבי second countable. אז אני פשוט ארשום כמו אחד, אבל להחליף first countable ב-second countable. אנחנו נוכיח את החלק השני, החלק הראשון, ההוכחה דומה. אז אנחנו נוכיח שתת קבוצה של מרחב second countable, גם היא second countable, ושמכפלה בת מניה של מרחבים second countable, גם היא second countable. הוכחת שתיים. אוקיי. יהי סקריפט B שווה לאוסף BN אם אין מאחד לאינסוף בסיס בעל מניה למרחב X. תהי A תת קבוצה של X. אני צריך לראות שגם A second countable. אז האוסף BN חיתוך A, N מאחד לאינסוף, הוא בסיס ל-A. אז סיימנו את החלק הזה. BN חיתוך A זה בסיס ל-A. אז התת קבוצה גם היא second countable. אוקיי. כעת, יהיו XI, או XN, N מאחד לאינסוף, מרחבים second countable. אוקיי. ונסמן X שווה למכפלה של ה-XNים, N מאחד לאינסוף. האמת היא שאני מעדיף, לא, בסדר. אוקיי, זה לא משנה. יהי אוקיי.
בסדר. יהי B, script B N, בסיס בר מניה ל-XN. למרחב ה-N-E, XN. אוקיי. אזי אני אציג לכם בסיס, סליחה, כמובן, לא אמרתי את זה, אני מופתע שמישהו לא שאל, כן? אז כאן, גם בראשון, first candle, גם בסקנד, המכפלה זה עם הטופולוגית המכפלה. אז בלמה כאן, תת קבוצה של מרחב first candle היא first candle, ומכפלה בת מניה של מרחבים first candle היא first candle, וזה בטופולוגיית המכפלה. בטופולוגיית המכפלה. כן, זה... אז כאן. אוקיי. אז אנחנו מדברים על טופולוגיית המכפלה. אז X זה המכפלה עם טופולוגיית המכפלה. אזי עכשיו אני רושם לכם בסיס בר מניה ל-X. אז זה דומה למה שעשינו קודם. אני לוקח מכפלה I מ-1 ל-N U I אז, אוקיי, cross X N ועוד 1 cross X N ועוד 2 cross וכולי וכולי וכאן כאן ה-UI'ים UI שייך לבסיס BI בשביל המרחב ה-I, XI ואז אני עובר על כל ה-UI'ים בבסיס BI ויש רק מספר סופי של UI'ים כיוון שהבסיס BI הוא בר מניה אז יש רק מספר בר מניה של אפשרויות עבור UI לכל I I נע כאן בין 1 ל-N ועכשיו אני גם עושה כלומר מאפשר כל n סופי. n גדול שווה ל-1. לכל n זה אלמנט. כש-n שווה ל-1 זה יהיה u1 cross blue blah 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 כאשר u1 זה ב-b1. כש-n שווה ל-2 זה אוסף של איברים בצורה u1 cross u2 cross כל המרחב כאשר u1 ב-b1 ו-u2 ב-b2. אז זה בר מניה. כן? לכל n קבוע כאן, ברור שזה בר מניה, יש רק מספר בר מניה של N'ים, אז הכל ביחד זה בר מניה, וזה בסדר בטופולוגית המכפלה, כיוון שבטופולוגית המכפלה אני צריך לתת חופש מלא אחרי זמן מסוים. אוקיי? Okay. אז זה מסיים את ההוכחה. אוקיי. אוקיי. Okay. עכשיו, ההגדרה, אני חושב שאתם יודעים את ההגדרה הזאת. אולי השתמשנו בזה בעקיפין כשדיברנו על בר, אבל לא, אני לא חושב, לא נתתי את זה פורמלית כהגדרה, אז בואו נעשה את זה עכשיו. A, תת קבוצה A של X, נקראת צפופה. צפופה ב-X. Dense. אתם יודעים מה זה, כן? אם הסקור של A זה כל X. ואם רוצים הגדרה יותר מוחשית, במילים אחרות, A צפופה ב-X, אם לכל X קטן ב-X גדול, ולכל סביבה U של X, מתקיים U חיתוך A
flow rake. זה מוחשית על מה מדובר כאן. דוגמה, סליחה, לא. עכשיו ההגדרה העיקרית כאן. אז ידוע לכם אולי, אבל לא רשמתי רשמית את ההגדרה של קבוצה צפופה. ועכשיו ההגדרה, מרחב טופולוגי, מרחב טופולוגי X, נקרא, וכאן זה מושג חשוב ושימושי, נקרא באנליזה, נקרא, המרחב נקרא separability, separable. אז מרחב טופולוגי X נקרא separability, אם יש לו קבוצה בת מניה וצפופה. אם יש בו קבוצה בת מניה וצפופה, זאת ההגדרה של separability, ודוגמה R. הממשיים R, המרחב הזה, separability, למשל בדיוק, Q סגור זה R ו-Q בר מניה. אוקיי? ואנחנו יודעים שזה נוח, כן? באינפי אנחנו ראינו שזה נוח, זה עוזר לנו להוכיח דברים או מאפשר הוכחות של דברים. העובדה ש יש קבוצה בת מניה שהיא צפופה. במילים אחרות אפשר לקרב כל מספר על ידי משהו מהקבוצה הקטנה שלי, הבת מניה. אז מרחב נקרא separability אם יש לו, אם יש תת קבוצה בת מניה וצפופה עליו. אוקיי. עכשיו, אנחנו עדיין מתחת הכותרת של אקסיומת המניעה, ויש לנו עוד הגדרה, סוג מסוים של מרחב. הגדרה מרחב טופולוגי נקרא לינדלוף אם לכל כיסוי פתוח קיים תת כיסוי בר מניה. כן, מרחב נקרא קומפקטי, אם לכל כיסוי יש פתוח, יש תת כיסוי סופי. כאן זה יותר חלש, לכל כיסוי יש תת כיסוי בר מניה. אוקיי, אני מתחיל עם כיסוי אולי ענק של מספר לא בר מניה של קבוצות, אם אני, קבוצות פתוחות. אם אני תמיד יכול לצמצם לכיסוי בר מניה, אז המרחב נקרא לינדלוף. אז המשפט שלנו שנוכיח עכשיו, אומר שאם המרחב הוא מקיים את אקסיומת המניה השנייה, אז בהכרח הוא לינדלוף. תמיד אפשר לצמצם כיסוי פתוח לכיסוי בר מניה. אולי זה קצת אינטואיטיבי. אוקיי, אז אני רושם. אם X מקיים את אקסיומת המניה השנייה, כלומר X second countable,
אם X מקיים את אקסיומת המניעה השנייה, אזי X הוא לינדלוף. אוקיי. הוכחה. אז בואו נתחיל עם, ניקח את הבסיס הברמניה שלנו. אז יהי האוסף BN, N מ-1 לאין סוף, בסיס ברמניה ל-X כאן. אוקיי. סליחה. אני מצטער, רשמתי. הוספתי משהו נוסף במשפט. אם X מקיים את אקסיומת השנייה, אז X separability ולינדלוף, שמתי גם את זה בתוך אותו משפט. אז X separability ולינדלוף. אז יש לנו שני דברים להוכיח. וזה, אני חושב שיש איזו מידה מסוימת של אינטואיציה כאן, שזה צריך להיות ככה. אם זה second countable, אז זה separability, כלומר שאפשר למצוא קבוצה בת מניעה וצפופה, וגם לינדלוף, אולי זה פחות אינטואיטיבי, אבל בכל זאת זה עולה על הדעת. אוקיי, אז יהי BN בסיס בר מניעה. אז אנחנו, אוקיי, אז קודם כל בואו נטפל בספרביליט. נראה תחילה כי X ספרבילי. אוקיי. אז מה נעשה? פשוט ניקח כל BN. כל BN ניקח נקודה שרירותית מהקבוצה, נקרא לזה XN. האוסף XN בר מניעה, ונראה בקלות שהאוסף צפוף, שאפשר לקרב כל נקודה על ידי משהו מהאוסף שלי. זה מה שנעשה. אז בחרו XN ב-BN. נראה כי האוסף XN, N מ-1 לאין סוף, או הקבוצה הזו צפופה. נראה עכשיו שהקבוצה XN, N מ-1 לאין סוף, כאשר XN שייך ל-BN, זה קבוצה צפופה. אוקיי, בשביל לעשות את זה, מה שאני צריך לעשות, תהי X נקודה שרירותית ב-X ו-U סביבה של X. אני צריך להראות שעבור נקודה שרירותית במרחב ועבור סביבה שרירותית של הנקודה השרירותית הזאת, אחת מהנקודות שלי, ה-XNים, שייכת ל-U. אוקיי. אז בסדר, אז מההגדרה של בסיס, U זה קבוצה פתוחה שמכילה את X, אז מההגדרה של בסיס, יש איבר מהבסיס שמכיל את X ומוכל ב-U. קיים איזה BN, כך שה-X שלי מוכל, שייך ל-BN ו-BN מוכל ב-U. זה ההגדרה של בסיס. אני בוחר נקודה וסביבה שלה, אז יש איבר מהבסיס שמכיל את הנקודה ומוכל
בסביבה? אוקיי. אז XN שייך ל-BN מוכל ב-U. אז אולי בואו נשתמש ב-N0. קיים N0, כך ש-X שייך ל-BN0 מוכל ב-U, אז XN0 שייך ל-BN מוכל ב-U. אז אכן, הסביבה U מכילה משהו מהסדרה שלי. אז שיש ספרביליות. אוקיי. כעת נוכיח ש-X לינדלוף, שלכל כיסוי פתוח יש תת כיסוי בעל מניה. אז יהי סקריפט A כיסוי פתוח, כן, לכל כיסוי פתוח אמרתי, התכוונתי. אז יהי A כיסוי פתוח של X. אוקיי. ותשימו לב מה אנחנו עושים. זה טבעי אולי, אבל קצת טריקי ונחמד. אז לכל N ב-N, כן, לכל מספר טבעי, N קטן, אם אפשר, אולי לא אפשר, אבל אם אפשר, בחרו ב-A בתוך סקריפט A, כלומר אחד מהאיברים בכיסוי, אז A בסקריפט A, A זה קבוצה פתוחה בכיסוי הפתוח שלי, אז אם אפשר, לכל N, אם אפשר, בחרו ב-A מהכיסוי שלי, כך ש... BN מוכל ב-A. אוקיי, אני לוקח N מספר טבעי. אם אני יכול למצוא איבר מהכיסוי שלי, A נקרא לו אחד כזה, שמכיל את BN, אוקיי, אם כן, אז אנחנו בוחרים ב-A כך שזה ככה, ואז אם כן, אם אפשר, אבל אולי אין. אולי BN לא מוכל כולו בתוך אחד מהאים. כן, האוסף של כל האים מכסה. אבל זה לא דווקא אומר שכל BN מוכל כולו בתוך אחד מהם. אז לכל N, אם BN מזדמן להיות כך ש... הוא כן מוכל באחד מהאים, אז אני עושה את הדבר הבא, אז אני מסמן A כזה, ואולי יש יותר מ-A אחד שעובד, עבור אותו BN, אותו N. אז איפה אני בא? לכל N, אם אפשר, בחרו ב-A כך שזה, ונסמן אותו, כלומר ה-A, A-N. וחשוב בשביל ההמשך, הדבר ההרה הבא. אולי יש יותר מ-A אחד שעובד. כלומר, אני קובע N, אולי יש יותר מ-A אחד בתוך סקריפט A, כך ש-BN מוכל ב-A. אני בוחר רק אחד מהם, לא משנה איך, ואני מסמן את האחד ההוא כ-AN. אוקיי. עכשיו, יהי A סקריפט A טאג, התת אוסף של A התת אוסף של כל ה-AN'ים שבניתי. אז A tag, כמובן האוסף הזה, בר מניה.
כיוון ש... בכל אין טבעי, אולי יש אין, אולי אין, וכל זה זה איתר, אז כמובן זה במניה. אני אוכיח עכשיו שהתת אוסף איתר גם הוא מכסה את X. הוא במניה. אוקיי. אוקיי, בשביל להראות ש-A tag מכסה, תהי X נקודה שרירותית ב-X גדול. אני צריך להראות שאחד מהאיברים, AN כאן, מכסה את X, מכיל את X. אוקיי. קיים, או קיימת, קבוצה A בכיסוי שלי, המקורי, כך ש-X שייך ל-A. זה כיסוי, אז לקחתי נקודה שרירותית X, אז יש איבר מהכיסוי, נקרא לזה A, כך ש-X שייך ל-A. קיים N0, כך ש-X שייך ל-BN0, מוכל ב-A. למה? למה? מה? כיוון שה-Beam זה בסיס, וכאן אני משתמש בעובדה, המקום היחיד שאני משתמש באיזו עובדה, עובדה שהכיסוי שלי הוא לא סתם כיסוי, אלא כיסוי פתוח. כיסוי פתוח, אז A פתוח. אם A פתוח ומכיל את X, כן? אז יש משהו מהבסיס BN0 שמקיים את זה. אז כאן אני משתמש בעובדה שהכיסוי פתוח. אוקיי, אז יש כאן. אוקיי, ועכשיו, האם קיים AN0? כן. אנחנו ראינו שלכל N, אם יש A כך ש-BN מוכל ב-A, אז ניקח A כזה ונסמן אותו AN, אוקיי. אולי יש יותר מאחד, אבל אני מסמן אחד מהם AN, אוקיי. אז כאן, עבור N0, יש A. ש-BN0 מוכל ב-A. אז קיים, אז בקונסטרוקציה שיש A זה AN0. AN0 זה לא דווקא A ההוא. אבל יש AN0. אז קיים AN0 ב-A tag. A tag מכיל את כל ה-AN'ים עבור כל ה-AN'ים עבורם יש AN. אז אנחנו גילינו מכאן ש-N0 עבור N0 יש. אז קיים AN0 ב-A tag. אוקיי. ו... X שייך ל-BN0 מוכל ב-AN0. כאן, ההכלה כאן, BN0 זה מההגדרה של AN0. כן? אם N0 הוא כך שיש A כזה, אז AN0 מקיים את זה. זה לא דווקא A שמצאתי כאן. אבל עצם העובדה שיש A כאן, אז אומר ש-AN0 קיים, ואז יש לנו את זה. ואז סיימנו. סיימנו. כיוון שראינו שה-X הזה, הנקודה X השרירותית, מכוסה על ידי AN0, משהו מהאוסף, התת-אוסף של ברמניה שלי. אז לכן התת-אוסף, A-tag, מכסה. It's that tricky. Ken, over here. Ken, yesi kisui.
ויש לי נקודה X. יש לי BN. זה BN. BN מוכל ב-A הזה, ב-A הזה, לא, בכל ה-A'ים שרשמתי כאן, הנה עוד. BN לא בזה, אבל BN מוכל ב-A הזה, BN גם מוכל ב-A הכחול כאן, יש יותר מאחד. אז אני בוח... אז אם, אבל זה, אז הנה דוגמה ש-BN מוכל ביותר מאחד. אבל הנה דוגמה ש-BN לא מוכל באף אחד. מה עם הנה הכיסוי ו-BN זה BN. אז אין אחד שמכיל את כל BN. אז לאו דווקא נכון שלכל N BN מוכל כולו באחד מה... עברי הכיסוי. אז עבור N מסוימים אין AN. אוקיי? הנה BN ואין אף אחד מעברי הכיסוי שמכיל כולו את ה... אולי קהל זירה, לא, לא, זה כן. כן, זה, זה, זה. זה כן. אוקיי. אוקיי, בואו נעשה יותר פשוט. הנה... הנה כל ה-AM. ואם BN מזדמן להיות כאן, זה BN. אה, אוקיי. אוקיי. אז הוכחנו שהמרחב שמקיים את אקסיומת המניעה השנייה, הוא גם ספרבילי וגם לינדלוף. לינדלוף, כלומר לכל, כיסוי פתוח, יש תת כיסוי במניעה. זה לא, זה רחוק בקומפקטיות, זה לא תת כיסוי סופי, רק במניעה. אז למשל R ו-RN, ראינו ש-R ו-RN, הם ו-R אומגה אפילו, מקיימים את אקסיומת המניעה השנייה. אז R, RN, R אומגה, הם לינדלוף והם ספרבילים. אז זה נוח. אוקיי. עכשיו אני נותן לבר דוגמה. ראינו שמרחב מטרי תמיד מקיים את אקסיומת המניעה הראשונה. אני אתן דוגמה של מרחב מטרי אפילו, שלא מקיים את אקסיומת, אז מרחב מטרי אוטומטית מקיים את אקסיומת המניעה הראשונה, אבל אני אתן דוגמה של מרחב מטרי שלא מקיים את אקסיומת המניעה השנייה. דוגמה של מרחב מטרי שאינו second countable. כאמור הוא first countable אוטומטית. והמרחב שלנו זה מרחב שראינו כבר, זה little l infinity, זה האוסף של כל הסדרות, x1, x2 וכולי וכולי, וקטורים אינסופיים, כאשר כל רכיב xn שייך ל-r. סליחה, כן. ואני מוסיף כאן סופ xi סופי. האמת היא שאולי לא ראינו את זה. סופ xn, n אחד קטן שווה ל-n קטן מאין סוף, סופי. זה אוסף של כל הוקטורים האינסופיים עם רכיבים ממשיים וחסומים. הסופ של הערך המוחלט של xn סופי.
אוקיי? והמטריקה על little l infinity, dxy, המרחק בין שתי נקודות, זה הסופרימום של xi מינוס yi, xn מינוס yn, סופרימום n גדול שווה לאחד. xn מינוס yn, הסופרימום בין הרכיבים, בערך מוחלט בין הרכיבים של xn ו-x ו-y. כאן x זה x1, x2 וכולי, y זה y1, y2 וכולי. זה מרחב מטרי, קל לבדוק. אז זה מקיים את האקסיומת המניעה הראשונה. רצוי לציין ש-L אין סוף זה לא R אומגה. R אומגה זה R קרוס R קרוס R עם טופולוגית המכפלה. אז קודם כל ב-R אומגה, כל וקטור אין סופי אפשרי. כאן זה רק וקטורים עם עם רכיבים חסומים. ובנוסף לזה, אפילו אז אפשר לחשוב על L אין סוף כתת קבוצה של R אומגה, זה נכון, אבל L אין סוף לא מתקבל מ-R אומגה, זה לא התת קבוצה של R אומגה עם טופולוגית של התת קבוצה מטופולוגית המכפלה על R אומגה, לא. זה טופולוגיה אחרת. אוקיי, אז L אין סוף זה כל הוקטורים עם רכיבים חסומים, המרחק בין שני אלמנטים, x ו-y, זה הסופרימום על המרחקים בין הרכיבים העניים. אוקיי, עכשיו נגדיר תת קבוצה A של L ככה. x זה אוסף כל הוקטורים, x שווה ל-x1, x2 וכולי וכולי וכולי, כך שכל רכיב xn הוא או 0 או 1. אז A זה הוקטורים שבכל רכיב ורכיב אני רואה או 0 או 1, לא משהו אחר. כמובן זה שייך ל-L אינסוף, כיוון שהסופרימום זה אחד, כן? אוקיי. ועכשיו, לכל x ב-a, נתבונן בכדור עם רדיוס חצי מסביב x. זה יזכיר לנו לכם את משהו שעשינו כבר. לפחות עד כה, הקונסטרוקציה. אז זה הרדיוס, הכדור עם רדיוס חצי מסביב x. x זה נקודה ב-a. אז בסדר. אז האוסף של כדורים bx חצי, כאשר x נע על כל התת קבוצה a, האוסף הזה זה אוסף של כדורים זרים. למה הכדורים זרים? כיוון שעבור שתי נקודות שונות, נגיד x ו-y, המרחק בין כל שתי נקודות שונות ב-a הוא 1. כיוון שכל הרכיבים זה או 0 או 1. אם יש לי שתי נקודות, x ו-y, שונות, סימן שבלפחות רכיב אחד, יש אחד עבור x ו-0 עבור y או הפוך. אז ברכיב ההוא המרחק הוא 1. אז לכן המרחק בין כל שתי נקודות שונות ב-a זה 1. לכן הכדור עם רדיוס חצי מסביב x מכיל רק נקודה אחת מ-a, קרי x עצמו. אז זה, האוסף הזה, הוא אוסף זר של כדורים. אוקיי. אז אם
יש לי בסיס בהרמוניה, סליחה, אם יש לי בסיס, בואו ניקח בסיס כלשהו למרחב אל אין סוף כאן. יהי סקריפט בי בסיס כלשהו לבי אין סוף, לאל אין סוף. יהי סקריפט בי בסיס כלשהו לאל אין סוף. אני טוען שבי לא ברמניה. אוקיי. לכל X ב-A קיים אלמנט בבסיס נקרא לזה מעדיף עד כה האלמנטים של הבסיס זה B. כאן אני השתמשתי ב-U, אבל אוקיי, בואו נשתמש ב-B. יש B תת X אלמנט מהבסיס כך ש B תת X מוכל, כך ש-X שייך ל-B תת X, מוכל ב-B, מוכל, ב-B X חצי. אוקיי? תראו. נניח שיש לי בסיס כלשהו. אוקיי. אם אני לוקח את הנקודה X ואת הכדור מסביבה עם רדיוס חצי, B X חצי, אז היות והסקריפט B זה בסיס, יש איבר בבסיס, נקרא לזה B תת X, שמקיים X שייך ל-BX מוכל ב-BX חצי. אז BX חיתוך BY ריק עבור X שונה מ-Y, X ו-Y ב-A. נכון? כיוון שה-BX חצים זרים ו-B תת X כאן מהבסיס מוכל בכדור מסביב X עם רדיוס חצי. אז אם אני לוקח Y נקודה אחרת ב-A, אז ה-BY מוכל ב-BY חצי ו-BX חצי ו-BXY חצי זרים, אז BX ו-BY זרים. לכן, אם A לא ברמניה, אזי גם סקריפט B, הבסיס השרירותי הזה, לא ברמניה. נותר לנו להראות ש-A low im a low bat manaya kutsa nagid low bat manaya az ma asiti ad ko od khatsi daka ani lakakti et merhav el ein sof lakakti tat kutsa shel el ein sof ani otel la rocha el ein sof ze dugma shel merhav metri she lo makayem et axioma ta manaya shnia lakakti a tat kutsa shel el ein sof כל הוקטורים עם רכיבים, כל הרכיבים או אפס או אחד. הכדורים עם רדיוס חצי מסביב כל הנקודות ב-A הם זרים. אז לקחתי בסיס כלשהו לאל אין סוף. לכל X ב-A יש איבר מהבסיס שמקיים את זה. היות וה-BX החצי עם זרים, כשאני עובר על כל ה-Xים, אז ה-BX עם זרים. אז לכן הצגתי לכם, אם יש לי לכל X ב-A, אלמנט BX בבסיס השרירותי הזה. ועבור X ו-Y שונים ב-A, ה-BX ו-BY, החיתוך זר, זה לא אותה קבוצה. אז אם אני יודע ש-A לא בת מניה, אז הבסיס גם הוא לא בר מניה. אז למה A לא בר מניה? זה יפה, משהו שאולי חלק מכם ראיתם פעם? כן. אז ראיתם את זה בתורת הקבוצות, נכון? אז
אני פשוט רושם A לא בת מניה, אפשר לעשות התאמה חד-חד ערכית, התאמה בין מ-A לאינטרוול 0-1, H של X, X שייך ל-A. מה זה X כאן? X זה X1, X2 וכולי. H של X זה 0 נקודה, X1, X2, X3 וכולי וכולי, וכאן זה פיתוח בינארי. כל X ב-A, שזה וקטור עם כל הרכיבים או 0 או 1, אני מעביר כל X כזה לנקודה, למספר בין 0 ל-1, 0 נקודה X1, X2, X3 וכולי, וזה הפיתוח לא בבסיס 10, פיתוח עשרוני, אלא בינארי, בסיס 2. אז כל ה-X'ים כאן הם או 0 או 1. אז זה נותן לי את כל המספרים בין 0 ל-1, נכון? גם 0 וגם 1, אם זה 0 כל פעם או 1 כל פעם, אז זה 0 או 1. אז אבל הקטע זה לא בר מניה. יש חתמה חד חד ערכית. או כמעט חד חד ערכית. כן. מה? סליחה, זה על. זה על, סליחה. זה על. אז זה... אז לכן, A לא בר מניה. וזה סוף ההוכחה. אז זאת דוגמה של מרחב מטרי אפילו, שמקיימת אקסיומה, לא מקיימת אקסיומת השלמות המניה השנייה, אבל הראשונה כמובן כן, כיוון שכל מרחב מטרי מקיים את האקסיומת את האקסיומה הראשונה. אוקיי, אז שיעור ההשלמה היום ב-4.5.